הפעם 46 למכבי. 40 זכיות, 5 הפסדים. פתיחת המשחק. אילת בתלבושת התכלת של הים האדום. בהתקפה הראשונה של המשחק הזה. מספר 7 שלה הוא פלמר. חנוכי מכניס את הכדור, לא טוב, כבר איבוד כדור ראשון. חטיפה של סופו, ראינו אותו עושה את זה גם במדריד על השחקנים הגדולים של מדריד. כמובן שהכדור הראשון ילך לסופו. סופו כבר מתגלגל פנימה, הכדור של היטמן הולך עכשיו לדווין סמית. פנימה לסופוקיס חורציאניטיס, לא מגיע אליו. והחטיפה בסופו של דבר בידיים של פלמר. עכשיו מסדר את המשחק מספר 15, טרנס רודריק. הוא הגארד השני לצידו של חנוכי. רודריק נותן את הכדור ואיבוד כדור שני שפניני מיירט את המסירה הזו בפיק אנד רול. עכשיו איקמן נותן את הכדור. הייתה זריקה טובה ליוגב, הוא החליט לוותר. כן, לא בטוח ב-100% עדיין בזריקה שלו. בוא נגיד שאם זה היה פניני, בטוח שזה היה זריקה לסל. שוב סחורציאניטיס בפנים עכשיו. וגם סחורציאניטיס מאבד את הכדור הזה. שני עיבודי כדור לכל קבוצה. עם תחילת המשחק, כן, קצת התרגשות, קצת לחץ. אוטוטו זה יחלוף. יש לנו כבר עבירה ראשונה. נשרקת לריקי היטמן. שים לב להיסטוריה, מכבי עם 40 זכיות, אחריה הפועל תל אביב והפועל ירושלים עם 4 כל אחד. שליטה מוחלטת של מכבי תל אביב לאורך כל השנים האלה בכדורסל הישראלי. עוד אחד. כמעט. עדיין לא, קדיר מקבל את הכדור ליד, אבל חשב לחפור שם, וקדיר מאבד את הכדור לחוץ. לא, עוד עיבוד כדור. 5 התקפות, 5 עיבודים. כן. תוצאת כדורגל 0-0. אגב 0-0, אז כמובן ההגנה של שתי הגנות טובות. מכבי תל אביב בממוצע סופגת 76 נקודות, אילת 78, אבל ההתקפה של מכבי תל אביב יותר טובה. סופו מחטיא את הלאפ הזה. אנחנו 2 דקות במשחק ללא נקודה אחת, ואולי עכשיו, הנה הסל הראשון. בשעה טובה. בשעה טובה, מגיע למספר 4 ינסי גייטס. שחקן צעיר בן 25 עם 2 מטר ו6 והרבה מאוד גוף. אמנם ליד סופו הוא נראה קצת צנום, אבל זה בחור מאוד מאוד חזק. גם סופו היה רוצה להיות צנום כמוהו. ריקי היטמן זורק ל3 ופוגע. השתחרר הפקק. מאוד חשובה היכולת, במיוחד היכולת בקליעה מבחוץ של ריקי היטמן. קדיר מכניס את הכדור הזה. קדיר מכוסה על ידי פניני ועוד שחקן, אבל הוא מצליח לעשות הטעיה טובה. לקדיר יש יתרון פה בפיזיות ובגובה על שני הפורורדים, גם על פניני וגם על דווין סמית, ונראה איך הוא ינצל את זה. אוחיון מאבד עוד כדור, זה יהיה סל קל. נסיים אצל ינסי גייטס. אפיק ניסים כבר עמד להיכנס, אבל הייתה יופי של עצירה ומתפרצת, אז עודד קטש עשה מה שמאמנים נוהגים לעשות והחזיר אותו לספסל. ינסי גייטס, יליד צינסינטי. הנה יוגב חופשי לגמרי, קולע את השלושה השנייה של מכבי. חנוכי עושה פה דבר שאנחנו רגילים לעשות, אבל לטעמי לא צריך לעשות אותו במשחק גמר גביע, והוא נותן זריקה חופשייה ליוגב אוחיון, שהפעם לא היסס והשחיל שם את השלושה הזאת. ואוהל ישי קדיר, אחד מבחירי השחקנים הישראלים. הנה שוב פעם הוא לוקח שם על הסל את מאבד את זה עכשיו לפניני, אגרסיבי מאוד פניני. פניני עם חטיפה שנייה. ויוגב אוחיון אל הסל ושתי נקודות שלו. 8-6 למכבי אלקטרה תל אביב. על הפועל פתל אילת. רודריק מוציא את הכדור הזה לקדיר. עכשיו חנוכי מהצד ל3, הכדור חומק החוצה. והריבאונד של פניני.
גם יוגב אוחיון נותן לחנוכי לזרוק. חנוכי זה לא שחקן שמתבלט בזריקה מבחוץ. אלכס טיוס יחליף את סחורטניטי שכבר אני רואה מדדה על הרגל, לא התחלנו את הערב. סופו יש לו מנהג כשהוא כבר יורד לספסל, לחדר ההלבשה אני רואה. סופו שלא מתחיל את המשחק טוב כל כך, אז הוא נוהג להיפצע מיד. לא, יש לו בעיית קרסול, אנחנו יודעים. ניתן לו את הקרדיט. אוחיון בכניסה מאוד מאוד חוצפנית. הלך חזק מאוד על הגוף של גייטס, ניסה להוציא עבירה. הכדור אצל רודריק. רודריק לוקח קליעה באחד על אחד, שם את זה ל3 נקודות. זריקה קשה, אבל הצליח לקלוע. דיוויד בלאט מזהה שיש לו איזושהי נחיתות בגובה ובפיזיות. יכניס עכשיו את דיוויד בלו. עבירה נשרקת למספר 15. כדור מהצד. טנס רודריק. ליאן וילדאו רוצה לדווח לנו מהספסל של מכבי. כן, ליה. כן, ראשית דוקטור גיא מורד ירד לחדר הלבשה אחרי סופו כדי לאמוד את חומרת הפציעה, ואתם ודאי ראיתם שיש לא מעט מקומות פנויים כאן בהיכל. הסיבה, ככל הנראה נפלו כמה מחשבים, ולכן אוהדים לא יכלו להיכנס עם הכרטיסים שברשותם, ואנחנו נקווה שהכל יסתדר כדי שכולם יוכלו לראות את המשחק הזה. זאת אומרת שיש עדיין התגודדות בחוץ, אתה אומר. אכן כן. עוד עיבוד כדור של מכבי תל אביב, וזהו אפיק ניסים מספר 10. רוצים להכניס למשחק את קריסטיאן ווטפורד באילת. איזה חפירות, צהל ועבירה. כן, אז ילסי גייטס, דיברנו על זה, הוא בחור חזק, יש לו יכולת התקפית טובה מאוד. נכון שליד סופו הוא נראה קצת עדין, אבל כשהוא הרגיש על הגב שלו את טיוס, לא הפריע לו שגם באה העזרה של דויד סמית, והוא מצליח להוציא סל ועבירה. תשמע, הוא שיחק בליטא, והכדורסל הליטאי הוא מאוד מאוד פיזי. יש שם אנשים חזקים. חזקים, גבוהים. התחיל את המשחק מעולה. גם הכדור הזה בפנים, והיתרון של אילת עולה ל-12-8, 4 דקות 34 לסיום הרבע הראשון בגמר הגביע הזה. תקבל היקמן. דיוויד בלו לא קלה אפילו נקודה במשחק חצי הגמר. נכון, צעדים של טיוס. ראינו את זה בהרבה מאוד שידורים. דיוויד בלאט כבר בתוך המגרש צועק על ירון זריף. ראינו את זה בהרבה מאוד שידורים. טיוס זה לא שחקן שיקבל את הכדור מחוץ לצבע, יעשה 2-3 הקפצות וינסה לעשות איזה תנועה. הוא שחקן שרגיל לחסום, להתגלגל, והדבר הכי פשוט בשבילו זה פשוט שיזרקו לו את הכדור באוויר לאליופ. ניסים מוציא בהתקפה, מקבל חסימה מגייטס. הולכים יפה מאוד באילת פנימה לגייטס. קשה לעצור אותו מתחת לצבע. מאוד קשה, וטיוס שומר מצוין, אבל הוא מאוד מאוד חזק, הוא שם אותו מתחת לטבעת, ושם מאוד מאוד קשה. היתרון הוא 6 נקודות לאילת, 3:52 לסיום הרבע הראשון, מקבל את הכדור היקמן. טיוס נכנס פנימה, אבל לא מקבל את הכדור, זהו דווין סמית עושה את כל הדרך, והכדור ממען להיכנס, אבל דווין עם הריבאונד. בקושי. כן, גם טיוס היה שם כמובן על ריבאונד התקפה. אפיק ניסים מוציא את הכדור. זה כדור קצר מדי. ווטפורד לא שחקן שמתבלט באחוזים גבוהים קשה מאוד לזרוק עם זקן כזה, סלח לי. אבל לעומת זאת, קל מאוד לחטוף. יש כאן עבירה של היקמן, שנייה. כן, היקמן שנייה ירד לנוח, ורודריק אם היה זורק לסל, היה מקבל 2 זריקות עונשין, אבל הוא מסר את זה. בינתיים גייטס יורד לנוח וקדיר עולה לשחק. ריקי היקמן יורד ורייס עולה במכבי. אז היקמן יורד בגלל 2 העבירות שלו, וגייטס יורד לנוח בגלל שהוא השקיע הרבה מאוד מאמץ. והנה סילבן לנדסברג שלא ראינו הרבה מאוד זמן. מה אתה אומר? אגב, בשיחות איתו הוא מתעקש לנדסברג, אבל כולנו קוראים לו לנדסברג, אני נשאר עם הלנדסברג. לנדסברג, זה השם. אגב, השם הישראלי שלו, העברי שלו, הוא יהושע. יהושע. לעומת אלישה פרי?
3 דקות נותרו לרבע, 14-10 לפתל אילת. גם אפיק ניסים וגם חנוכי עושים עבודה טובה במניעה של הכדור. הנה רייס, הולך לאליופ, כן, זה מה שהם יודעים לעשות. זה מה שטיוס צריך לעשות, לחסום ולהתגלגל לכיוון הטבעת. היתרון מצטמק ל2. טיוס לריבאונד, להחטאה הזו של רודריק. וזו אפיק ניסים שעושה את הפאול על רייס. כשטיוס נכנס למגרש, אז המשחק של מכבי הרבה יותר מהיר. אנחנו רואים אותו פה דוחף את המתפרצת. צד שני, אפיק ניסים עם פאול מבחינתו, ומבחינת אילת פאול טוב. פלמר וברקוביץ' שנכנסים במקום חנוכי ורודריק. כבר ראינו שני ברקוביצ'ים על הפרקט היום. כן, יש לנו כבר 2. לנדסברג מקבל את הכדור. רעב מאוד לקלוע, והנה בלו מערכתי, כדור חוזר טיוס להתקפה חדשה. אילת שומרת טוב, אבל חייבת לסיים את העבודה עם ריבאונד. איזה טעות, שדייוויד בלו בא לחסום את אחד הגארדים. חייב להיות חילוף, כי הוא לא שחקן שחודר לסל אחרי זה, בניגוד לטיוס. חוסר תשומת לב בהגנה של אילת. הנה אפיק ניסים ל3 נקודות. מחטיא את הכדור הזה, יש כאן עבירה של בלו. עבירה ויהיו 2 זריקות. אגב, גם שחקן כמו אפיק ניסים, אסור לעזוב לתת לו שלשה פנויה. לא, יהיה כדור מהצד. 104 עבירות קבוצתיות למכבי תל אביב, 2 בלבד לאילת. הנה שלי ליד מיקי. והוא ווטפורד, נותן את הכדור לניסים. קדיר חוסם ונכנס פנימה. ניסים עם הלוח, סם טוב מאוד של אפיק ניסים. יופי של תנועה של אפיק. מאוד מאוד חשוב מבחינת אילת שהוא יהיה בעניינים. הנה דיוויד בלו ל3 נקודות. יש לו סל. ודייוויד שהוא מחמם את היד, אין מה לעשות. דיוויד בלו, להזכיר לצופים, במשחק חצי הגמר לא קלה נקודה. זה אומר שהיום הוא יבוא מאוד מאוד חד. אבל הוא יוצא ועובר למכבי. הנה ג'ו אינגלס עולה לשחק עכשיו, מחליף את דווין סמית שמזיע על הקרחת. ג'ו אינגלס אגב ביומיים האחרונים לא התאמן, היה חולה, הפתיע והגיע היום לנוקיה. בבוקר הוא עוד היה עם חום גבוה, אבל אף אחד לא מחמיץ גמר גביע. אז עכשיו הוא משחק על החיידקים, אתה אומר. רייס נותן את הכדור לטיוס. מכבי ביתרון של נקודה. אינגלס מקבל מטיוס חתימה ונותן לו את זה שוב לאליופ, לא הצליח. לעומת זאת, מתקן אותו שם דיוויד בלו. מכבי תל אביב עם 5 ריבאונדים בהתקפה, ועוד יש דקה לשחק ברבע הזה. יותר מדי מתנות שאילת נותנת. ניסים. החטאה של פלמר. הנה אינגלס. דיוויד בלו. עבירה לקריסטיאן ווטפורד. ווטפורד אמנם לא התכוון, אבל הוא צריך להגיד תודה על השריקה הזאת, כי אם לא הייתה נשרקת העבירה, אנחנו נראה בהילוך החוזר, דיוויד בלו יהיה פה לבד מול הסל. חנוכי חוזר לשחק, וחוזר לשחק גם טרנס רודריק. אפיק ניסים יורד לנוח, ויורד יחד איתו קווין פלמר. רק כל השחקנים הזרים של אילת הם שחקנים יחסית צעירים. כן, הכל עניין של תקציב. ברור שאם היו רוצים שחקן יותר מנוסה, יותר מוכח, זה היה עולה הרבה יותר כסף. סילבן לנדסברג. סל ראשון ללנדסברג. יש לו יכולות התקפיות מאוד מאוד טובות. אגב, אילת הייתה חייבת לעשות פה עבירה, היא עדיין מתחת לתחום 4 הפאולים הקבוצתיים. היא כבר לא תעשה את זה, נדמה לי, ברבע הזה. כנראה שלא. שניות אחרונות של הרבע. ב-21-16 למכבי. 2 שניות, שנייה.
זה נגמר בתוצאה של 21 למכבי אלקטרה תל אביב, 16 לפועל פתאל אילת. כן, מכבי תל אביב לא התחילה את המשחק כל כך טוב, אבל חילופים טובים של דיוויד בלאט עם לנדסברג, עם דיוויד בלו וכמובן עם טייריס רייס, והיא בפלוס 5 בסוף הרבע. מיד חוזרים עליכם. המשחק משודר בחסות עזריאלי, מכללה אקדמית להנדסה ירושלים, 7 מחלקות לתואר ראשון בהנדסה. ערב ענקי של ספורט, שידורים ישירים, ראשון, בערוץ הראשון. כמה נתונים מהרבע הראשון הזה, 3 מ-4 למכבי בשלשות, זה די מפתיע. כן, מכבי תל אביב קבוצה עם קלעים יותר טובים לשלוש, ובאופן מפתיע אילת כבר זרקה 7 שלשות פה בנוקיה, שזה משחק חוץ, 1 מ-7, 14%, יותר מדי עיבודים לשתי הקבוצות, ריבאונדים, תראה את היתרון, 10 ריבאונדים למכבי תל אביב, מתוכם 5 בהתקפה. פה אנחנו רואים את הסל של בלו, אחרי שלא היה חילוף בהגנה של אילת, ואף אחד לא עוזב שחקן כמו בלו. פה אנחנו רואים כמובן את אותו סל, אבל אילת, אם היא רוצה להיות בעניינים, חייבת לשים לב, לא להשאיר כאלה שחקנים פנויים ולשלוט בריבאונד ההגנה יותר טוב. הנה ניסיון של טיוס שלא עולה יפה, ובא בלו ומתקן אותו, ואנחנו מוכנים לפתיחת הרבע השני, ואנחנו עם ליאב נחמני שמדווח לנו מהצד של אילת. שלום ליאב. כן, המאמן עודד קטש שבסך הכל מרוצה מההתקפה שלו, אבל קצת פחות מההגנה, אומר לווטפורד, פונה אליו ואומר לו, אתה לא יכול לתת כל כך הרבה מרווח לדיוויד בלו, הוא החטיא פעמיים, אבל הוא ימשיך ולזרוק והוא יעניש אותנו בסופו של דבר, לשים דגש על הנושא הזה. ומן הצד השני, ליאם וילדאו, מה אתה שומע שם? דיוויד רוצה את הכדור פנימה בדיוק כמו שקורה עכשיו, כאשר האופציה ההתקפית שלו החוצה היא כמובן דיוויד בלו. מדהים לראות את הקרדיט שמקבל לנדסברג, למרות שהוא לא שיחק הרבה מאוד משחקים. האיש יותר חזק מבחוץ, אני רואה אותו עוד פעם נכנס לתוך הצבע, הוא שחקן שקולע מצוין. הנה אפיק ניסים, משתחרר, מסדר לעצמו את הקליעה, מחטיא, אבל גייטס על הכדור החוזר, יש כאן שריקה לעבירה עליו. כן, עבירה של טיוס. היתרון של מכבי תל אביב נוצר בזמן שגייטס היה על הספסל. בואו נראה איך הוא עושה את זה, ובואו נראה מה יש למכבי, כי טיוס כבר עם עבירה שנייה. וסחורטניטיס חוזר למגרש. אילת הצטרפה למשחקים בשמינית הגמר כשניצחה את מכבי חיפה אלופה. היא המשיכה אחר כך בניצחון על רמת השרון ובחצי הגמר על הפועל תל אביב. עוד פעם משאירים את בלו פנוי. אתה משאיר אותו כאן והוא מתחמם. אין מה לעשות. 24-16, פתאום זה נהיה 8 למכבי. דיוויד בלו היה בכל המעמדות, בכל הרמות, בכל המשחקים. הוא בא למשחקים האלה מוכן, והפועל אילת חייבת לשים לב, כי הוא ב5 דקות כבר עם 10 נקודות, וגם ההגנה אגב של מכבי תל אביב עובדת נהדר. לנדסברג עם הרוח. זהו פסק זמן שלוקח קטש, כבר עם פתיחת הרבע השני, בסך הכל 1:06. הוא צריך לעשות התאמות. לא יכול לתת זריקות חופשיות כאלה לדיוויד בלו, והחבר'ה של אילת, אם הם לא למדו את זה לפני משחק כזה, מתי הם ילמדו? מיד חוזרים עליכם. עזריאלי, מכללה אקדמית להנדסה ירושלים, 7 מחלקות לתואר ראשון בהנדסה. כן, אנחנו מחכים לסיום פסק הזמן הזה שבא די מוקדם מבחינת הפועל אילת.
הנה אנחנו רואים בהילוך החוזר את השלשה של בלו, שלאורך השנים הוא נותן לגל הראשון של ההתקפה להגיע להתקפה, ואז הוא מגיע בנחת, ככה עובר את החצי, נותן שני צעדים ומגיע לשלשה באמצע. פה סילבן לנדסברג כמו סקורר גדול שלא שיחק הרבה זמן, כמו שחקן כדורגל חלוץ מריח שערים, יודע להוציא 2 נקודות גם ממצב כזה שקט. מכבי תל אביב סילקה את אשדוד מהגביע בשמינית הגמר, את הרצליה ברבע הגמר, וכמו שכולנו ראינו ביום שני האחרון, מנצחת את פנדור ראשון 99-83. נחמני, אנחנו איתך. כן, קטש אומר לווטפורד, מה לא הבנת בהפסקה בין הרבעים? אמרתי לך לא לתת לדיוויד בלו שום מרווח קליעה. עכשיו יכול להיות שקטש יחליף שמירה ושחקן אחר ישמור על בלו. בכל מקרה הוא אומר להם, תמשיכו לשמור כך בהגנה, רק לשים עין על בלו. לשים עין על בלו, יבוא להם פניני, שכמובן מחליטים אחד את השני בדרך כלל. בינתיים בלו נשאר על המגרש עם לנדסברג, וחכה שהם יתחילו להרגיש את לנדסברג בחוץ. אם הוא יתחיל להפציץ, מכבי תל אביב כמובן עכשיו מנסה להפתיע את אילת עם הגנה מעורבת, מראה אזורית, עוד מעט היא תהיה באישית. סופו יוצא אל אפיק ניסים, עכשיו רייס מקבל אותו ונוגע בו. שני שחקנים עם רגליים מאוד זריזות. ולא מהצד לאילת, חנוך יחזיר אותו. והנה עוד חטיפה של רייס הפעם עם מסירה רעה של רודריק. וואו. טוב, מכבי תל אביב אנחנו מדברים על ההתקפה, והיא רצה כמו שראינו 18-2, אבל כל הריצה הזאת, אנחנו רואים את ההגנה, זה ההגנה מאוד מאוד טובה של מכבי תל אביב בדקות האחרונות. ירידה להגנה פה נהדרת של רודריק שעוצר צהל קל. זהו סילבן לנדסברג. עוד אחד. מין זריקת גויאבה מוזרה כזו, אבל זה נכנס, אז מה זה חשוב? ברוב המשחקים ביורוליג לנדסברג יושב על הספסל. לא רק ביורוליג, אגב גם בחצי הגמר לא הרבה לשחק, אבל הנה קטש גם כן שולף פה שפן שלא שיחק בכלל בחצי הגמר, יובל נעימי, ואת היכולות ההתקפיות של יובל נעימי אנחנו ראינו כבר. כן, יובל נעימי עם המספר 22, התחיל את העונה במכבי תל אביב ושוחרר. גם יובל נעימי על המגרש, גם יוגב אוחיון החליף את האיריס רייס. אפיק ניסים לא מוסר. הוא לא מצליח להיכנס למשחק. כן, עבירה. העבירה היא של פלמר. זריף מבקש מקטש לשבת, וגם מהעוזר שלו וגם מאנשי ההנהלה של אילת. ההגנה של מכבי תל אביב טובה מאוד, מחזיקה את אילת על 16 נקודות. ברבע הזה 7-0 למכבי תל אביב. פנימה לסחורצניטיס. הוא אומר, תשמע, בוא נבדוק אתכם חבר'ה, נקבל עבירה. מקפיץ, חופר, רואה שאף אחד לא בא לעזור לשמירה כפולה. הנה נראה את זה, 1, 2, 3 הקפצות, 4 הקפצות. אם לא באים אליי ב4 הקפצות, אני הולך לכיוון הטבעת. עבירה שנייה לפלמר. דווין סמית עולה לשחק במקום אינגלס, שלא השפיע כלל על מה שהיה פה. כן, אינגלס אפילו לא זרק, לא מסר, לא לקח ריבאונד. התפקיד שלו הסתכם במנוחה שהוא נתן לדווין סמית. בוא נראה אם סחורצניטיס שובר את הסטטיסטיקה. לא שובר. הפופציקר, מה שנקרא. אבל כבר נאמר יותר מפעם אחת, שאם היה לו 80% מהקהל, הוא היה פחות פאולים, הוא היה קצת יותר רזה, הוא היה בשיקגו, ולא כאן. אילת לא מצליחה לקלוע סל.
דייוויד סמית מקבל את הכדור עכשיו, נותן לאוחיון. לנדסברג נעצר בעבירה וילך לקו העונשין. כן, לנדסברג חם, ובמכבי תל אביב רואים שהמגן שלו, הנה אנחנו רואים בהילוך חוזר, זה נעימי, הוא הרבה יותר נמוך, הרבה יותר חלש ממנו, ולנדסברג יודע לעשות סלים גם מחוץ לצבע, גם בתוך הצבע. הולך לשתיים קלות מהעונשין, אמורות להיות קלות. בן 24 סילבן לנדסברג, 1.98 מטר, ניחסנו אותו בנושא הקליעה. כדור שני. אילת כבר 5 דקות ללא סל. קרדיט על כך להגנה של מכבי תל אביב, אבל ההתקפה של אילת לא עובדת כל כך טוב, היא מתעקשת לזרוק זריקות מבחוץ. נעימי מסדר את המשחק של הדרומים עכשיו. נותן לגייטס. פלמר. סופו יוצא יפה מאוד בהגנה לעזור. והנה גם סופו מכניס את היד, הכדור חמק ויצא לחוץ. שמע, הרגליים הזריזות שלו זה פשוט משהו פנומנלי. הוא פשוט נשען על המגן ומוציא לו את הכדור, ואנחנו נראה את זה כבר פעם שנייה במשחק הזה. כן, ידיים מאוד מוציא לו מכאן את החשק לשחק. כן, מוציא ידיים מאוד מאוד ארוכות אגב יש לסופו. שוב גייטס יורד. היה פחות משמעותי, הרבה פחות משמעותי ממה שהוא היה בתחילת המשחק. סל יפה מאוד, כניסה טובה מאוד של פלמר עכשיו. סל ראשון של אילת ברבע הזה. זה קורה אחרי 3 דקות ו40 כמעט. הנה טווח NBA של דייוויד סמית, שחוטניטיס על ריבאונד התקפה, מוציא את זה עכשיו לבלו בפנים. דייוויד בלו עם 3 מ-3 ל-3. אמנם הסל הזה של דייוויד בלו, אבל מי שאחראי על הסל הזה זה סופו, גם עם הריבאונד התקפה, גם אם הוא בעצם חיכה לראות מה קורה ומצא שם את בלו חופשי לגמרי. אבל יש כאן עבירה, לנדסברג מריד את היד והסופו הוא האיש שנרשם. סופו אנחנו רואים אותו בדרך כלל משקיע הרבה מאמץ בהתקפה, אבל היום הוא משקיע הגנה, כן הייתה פה עבירה, משקיע הרבה מאוד אנרגיה בהגנה. שוב מכבי מרירה אזורית, אבל היא תשנה את זה מיד כשההתקפה תבשיל. וזהו נעימי, רץ איתו אוחיון. נעימי מחטיא, כדור חוזר של בלו. עוד הגנה, עוד פוזיישן נהדר של ההגנה של מכבי תל אביב. משחק עומד כאשר אוחיון מסדר אותו. רואה שם פרצה, הולך לסע כדור גבוה ומשכים סל יפהפה. אני לא יודע אם הוא התכוון לזריקה לתת כזה קשת, אבל זה היה יפה מאוד. אליוף של סופו אתה חושב? ברח לו הכדור קצת. זו זריקה רעה מאוד. זריקה לא טובה, ומכבי תל אביב עם הגנה נהדרת מאלצת את אילת לקחת זריקות קשות מבחוץ. יוגב לבד לסל. עבירת תוקף של יוגב אוחיון. מנער ככה עם יד ימין בקטנה את נעימי. 35-18, המחצית הזו עומדת להסתיים בתוצאה שאולי לא תותיר לאילת הרבה סיכוי, למרות שעדיין דברים יכולים לקרות כאן. הנה כאן את העבירה של סופוקליס על מספר 5, קריסטיאן ווטפורד. בואו נראה מה יש למכבי תל אביב לשלוף. אגב, אני חושב שאנחנו נראה היום את מכבי תל אביב משחקת גם בלי גבוה מרכזי, כלומר בלי סופו ובלי טיוס. בינתיים דיוויד בלאט מרוויח זמן ולוקח טיימאוט. 35-18, הפסקונת, וממשיכים.
ענקי של ספורט. שידורים ישירים, ראשון, בערוץ הראשון. מכבי מגייסת 22 נקודות מהמחליפים שלה, שזה יפה. יש לה 22 נקודות משלושה שחקנים. דיוויד בלו עם 13, סילבן לנדסברג עם 7 ואלכס טיוס עם השתיים היפות באליופ. סגל רחב מאוד, וכבר אמרתי ואני חוזר ואני אומר, דיוויד בלו במעמדים האלה אסור לעזוב אותו, הוא בא מוכן היום. 4:35 לסיום הרבע השני כאן. אילת עומדת על 18 נקודות, אם היא תעשה משהו כמו 24-26 נקודות במחצית, אין לה מה לחפש. ליאב נחמני מהצד של אילת, דווח לנו. כן, עודד קדש מבין שאם ההגנה שלו לא תשתפר יהיה לו קשה מאוד לחזור למשחק. הוא אומר לשחקנים, אני רוצה אגרסיביות כמו שהייתה בחצי הגמר, מרפקים על כל גב של שחקן של מכבי תל אביב, רק ככה לחזור למשחק, אגרסיביות. אם צריך לתת עבירות, לפחות שלא יהיו סלים קלים. תודה, ווטפורד בינתיים על קו העונשין, ואנחנו איתך בינתיים ליאן. מי שמקבל את מרב המחמאות מהספסל, שחקנים ומאמן, הוא יוגב אוחיון, ומבקשים ממנו להמשיך ולחדור פנימה. טוב, אז דיברנו על זה, מה מכבי תל אביב תעשה עם השתי עבירות של טיוס וסופו, ואנחנו רואים את החמישייה הזאת שהיא יחסית נמוכה, בלי שחקן ציר משמעותי, אבל עם הרבה מאוד קליעה. אינגלס, בלו בתפקיד השחקן הגבוה, והנה סילבן לנדסברג. בפעם ראשונה לנדסברג בחוץ, מחטיא, ווטפורד על הריבאונד, לנדסברג כבר הכניס את היד אבל איבד. החמישייה הזאת יכולה להיות חיסרון בהגנה, אבל בהתקפה יש הרבה מאוד נשק. יפה מאוד, כניסה טובה של קווין פלמר. פלמר עושה מה שאילת לא עשתה, ובעצם מתקיף את הסל בחדירה, ורואה שיוצא מזה טוב. אזורית של אילת. סמית עם הכדור. יש לו 7 לזרוק מעכשיו. הוא הולך לזה עד הסוף. ונעצר. עבר כבר את קדיר, כי קדיר יותר גבוה וקצת יותר איטי ממנו, אבל קדיר שם חסם יפה מאוד. הנה אנחנו רואים אותו לפני קדיר, קדיר מצליח לחסום את זה. עד לפני 3-4 שנים כל חסימה כזו הייתה מקבלת שנקרא לפאול. על הבאזר, מחטיא דווין סמית. בינתיים נעימי. אופנסיב, צעדים אומר השופט. שוב יוגב אוחיון מבצע את הפעולה ההגנתית הזו. הנה אנחנו רואים אותו פה, מנסה להוציא עבירה, אבל יוגב אוחיון כמו שמגן צריך לעשות, ידיים למעלה. יצא בזול גם נעימי, כי בקלות יכולו לשרוק אופנסיב. 3:20 לסיום הרבע השני. אינגלס. הנה בלו. מה תגיד? מארבע. מה תגיד? זה לארבע, אבל הכדור החוזר. דיוויד בלאט צועק בצדק, כי החמישייה הזאת נכון, זה קלעים טובים מאוד לשלוש, אבל לא צריך להגזים. עיבוד כדור בינתיים של קדיר, כאשר אינגלס כל הדרך לא מצליח להרים את זה לטבעת. עוד ריבאונד התקפה למכבי. התקפה מסודרת של יוגב אוחיון עם הכדור. בוא נראה אם החבר'ה של דיוויד בלאט מקשיבים לו ובאמת מתקיפים את הסל בחדירה. מכבי תל אביב מתחילת המשחק. שלישית אגב לפלמר, וזה משמעותי מאוד מבחינת האילתים. מכבי תל אביב אגב עם 9 ריבאונדים בהתקפה. 9 ריבאונדים זה בעצם עוד 9 אפשרויות לזריקה, להתקפות. לא פלא שהיא מובילה ב-13 הפרש. יורד גם ווטפורד וחוזר גייטס. חושבים 5:22, 7:45. מכבי מעבר לתחום העבירות הקבוצתיות, כל עבירה תביא זריקות. עכשיו יוגב אוחיון משתחרר לזריקה, מחטיא אותה. כדור נשאר של תל אביב. אילת אומנם באזורית, אבל אני מזהה חוסר תאום וחוסר ריכוז בהגנה. יותר מדי פעמים שחקנים חופשיים כמו הזריקה הזאת. מה זה? מה זה? זה רמה של הפקרות. לא נותנים כאלה מתנות, לא במעמד כזה ולא לשחקן עם קליעה כזאת כמו דווין סמית. לנדסברג עומד ושומר על רודריק.
והנה סל יפה של חנוכי לשתי נקודות. מעלה קצת את הצבע על חייו של אילת, 24 נקודות מול 38, 2 דקות בדיוק לסיום המחצית הראשונה. יו אינגלס לאליופ, לא צריך את טיוס, גם לנדברג יכול. לנדברג אומנם עם הסל, אבל יופי של זיהוי ומסירה של אינגלס. הנה חנוכי חופשי לשלוש, מחטיא אינגלס ריבאונד, עבירה של גייטס עליו, עבירה די טיפשית. עבירה של תסכול, עכשיו הוא גם שולח מרפק שהגיע לו, אגב, עבירה בלתי ספורטיבית. הוא מתסכל ובצדק, מכיוון שהוא השחקן הגבוה, החזק. ראינו אותו עושה סלים על טיוס וסופו, אז למה לא מוסרים לו עכשיו את הכדור ומנסים לעשות יתרון? כן, מאבק פה בין אינגלס לבין גייטס, גייטס מתפרע קצת. והנה המרפק. הופ. בקטנה. לא, בקטנה, זהו לא קיבל עונש. כן, זהו פסק זמן כאשר אנחנו על 40-24 במשחק הזה. אילת בעונה שעברה מסיים את העונה במקום השלישי והגיע לשלב חצי גמר הפלייאוף, אבל הודחה על ידי אלופת המדינה מכבי חיפה. בואו ננסה לשמוע את פסק הזמן. הנה אנחנו עם קטש. הם משחקים כולם פורורדים. We go 11x. אוקיי, אדג' דיניי פרסט טסט. On offense. גם עם בלו ודווין סמית, הם משחקים את הגבוהים. גם עם בלו ודווין סמית, הם משחקים את ה-4 ו-5. גם 11x. We go 11x in the beginning, it's going to surprise them. But if they run the pick and roll to that side, the corner has to go quick. But the trap has to be good. Okay? And keep rotate. We need rotation all the way. טוב, אנגלית של מאמנים זה אנגלית שלא לומדים בברליץ ובלא שום בית ספר אחר, אבל השחקנים שיכולים לקרוא שם שפתיים יכולים להבין כל מילה כנראה. כן, שמענו גם את קטש כמובן, גם את אפיק ניסים, 11x בהגנה, אם אני מבין נכון זה אישית עם חילופים. כבר דיברנו על זה שיש חוסר תאום בהגנה של אילת. מכבי תל אביב עם הגנה נהדרת, משאירה את אילת על 24 נקודות בלבד עד עכשיו. אינגלס משחיל את הראשון שלו. שחקן עם מזג טוב מאוד, ג'ו אינגלס, מאוד חברותי, מאוד מקובל על השחקנים. קיבל פה מתנה, גייטס לא חשב כל כך הרבה לפני שהוא שלח אותו ככה לקו. אבל הוא משיג רק נקודה אחת בהתקפה הזו, 41-24, דקה וחצי לסיום הרבע השני. ווטפורד, הנה את הכדור הזה להפיק ניסים. הזמן עובר, נוצרו 9 שניות. דקה ל2, יפה מאוד של ווטפורד. אילת אם היא רוצה... זה היה כמובן רודריק, כן. אילת אם היא רוצה לרדת באיזשהו... אוי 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 אוי, איזה חוסר תאום, איזה חוסר תאום. חוסר תאום מצוין, מה אתה רוצה? ראית? יצאה בשן ועין אילת, כי שוב פעם הייתה אי הבנה בהגנה, דיוויד בלו החטיא לבד, אבל הנה... הדיוויד השני לא מרוצה. כן, ניצל את זה למתפרצת קלה. אילת אם היא רוצה לרדת באיזשהו הפרש סביר, כלומר הפרש שיכולה לחזור ממנו, חייבת לעשות עצירה אחת, אולי אפילו 2, ולעשות עוד 2 או 3 סלים. בינתיים הנקודות במכבי תל אביב עומדות על 9 נקודות ללנדסברג. ככה עשית על המחשב, יפה לך. דיוויד בלו עם 13, לנדסברג עם 9, יוגב עומד על 7. מצד שני 9 נקודות לגייטס, 6 נקודות לפלמר, 5 לרודריק. קצת סלים של דיוויד בלו, יוגב אוחיון פה עם הזריקה, הופה, ומסמן לספסל. הנה, אני עשיתי את זה כמו שעשיתי באימונים, והנה המתנה לדווין סמית. דווין סמית אומר לעצמו, מה זה, באימון בוקר היה לי יותר קשה, אז אני לא אקלע את זה עכשיו. ומסירה של אינגלס ללנדסברג, סטייל מסירה לטיוס.
נחמני, מה קורה אצל קטש? כן, קטש מנסה להסביר לשחקנים שלו ואומר להם, עצירה אחת, סל שלנו ואנחנו במשחק במחצית השנייה, בואו נעשה את זה. אוקיי, בואו נראה קודם כל את העצירה. אשר חנוכי נמצא מול אוחיון. הם חזרו לאישית. קדיר על אינגלס. קדיר חייב לדעת שאילת מעבר לתחום 4 הפאולים הקבוצתיים. אינגלס לוקח אותו פנימה, ונעצר בעבירה, קדיר. קדיר צודק, מבקש פה את החברים שלו, למה אף אחד לא עזר לי? אנחנו נראה אותו פה מבודד בהתקפה, והחברים כל אחד שולח ליטוף, אבל אף אחד לא נתן גוף. עושה ככה טובה עם היד. שוב ג'ו אינגלס אל קו העונשין. משחק של השפנים של דיוויד בלאט, גם בלו שאומנם שיחק לא קלה בחצי גמר, הוא כבר עם 13 נקודות, לנסברג כבר שכח איך נראה הפרקט במשחק, גם הוא עם 9 נקודות. הנה פניני חוזר במקום אינגלס. כן, ואינגלס שלא היה יומיים באימונים, גם הוא מלקט לו נקודות. זה נגמר בסופו של דבר בהטבעה יפה של ווטפורד. כן, ווטפורד מבסוט כאילו נתן גול. נתן באמת גול. כן, אילת עושה בשכל, הולכת קרוב לטבעת ורואה 43-30, אילת עדיין במשחק. שניות אחרונות של הרבע. יש עוד 5. יוגב יודע את זה. מחטיא את הזריקה. אין זמן לעוד כדור. כן, למרות שאילת יצאה בנס מההתקפה הזאת, אבל ראית כמה שסילבן לנסברג מריח את המשחק, ושמה יופי של עבודה של הספסל של מכבי תל אביב ושל ההגנה של מכבי תל אביב. תוצאת המחצית היא 43 למכבי אלקטרה תל אביב ו-30 להפועל פתל אילת. ליאב, אנחנו איתך.